ראי מול שבס דף איד ומתבייס בסייאתי נשמיה דאלשת שיר אפינוי. מירום גד גילרנט, אסי נשתוקי שאיל השולוים, נשתבס הכיסי, נשתבס המרחץ, זוגת יצדיק עם אורזוי. אין שום שאילס שולוים. מסייע לרב אמנינה, נשמי דהילה. דהומר אוסיר לאודום שאיתי שולוים לחווירוי בבייס המרחץ. אמן ג'ון ישגיים שולה בזכה ובסמרחץ, משום שנאמר שטיידי פוסיק, גידוין עוד גזוקת ואייבושטן, ואיקרו לוי השם שולוים. זה אמר דר אייבשטוס נומן איש שולוים. פריידי גימור אלו מעטו, אמניסה, דבורט אמינה, זו מן אוך נשום נמי אוסיר למימה בבייס הכיסה. דכסיב, השטיידי פוסיק, וקייל, הנמון. דרי משטרבוסי זה הנמון. וכי איתם מבסם מבלזום וכנאמה המיתורנישט ואומה רובם בר מחסיה אומה רב חומם בר גיריה אומה רב שורי למימה רמיניסה בבייס הכיסה אמפר דגימור אוסום שאים גיפי לא יקרה אוכה דראי משסנו מן הלין אייסנישט אמינה אמיניסה נורדה מתרגמינן מזמתרג אלוקו מאימנה דרגות ווסיז הנמון אבל נשתה דר אייבשטר עליין אייסט אימניסה אייסט נמון אבל אוכה מה שאין כאידו בשולוים שאים גיפי יקרה שולוים דר אייבשטר סנומן עליין דר נומן איז שולוים נכסי ואיקרו לו ישם שולוים סוג נאימור עד נוח הזך פירו ובר מחסיה אומה רב חום ברגיר אומה רב אנו ישראים מתונה לחווירוי אמן שגית המתונה פסי חבר צוריך לאוידיוי, שנמה ושתיתי פוסיק, לודס, כי אני השם מקדישכם. דראי משתר זוג זול תרביס, נעזיך מולייך מקדש. אם דמטור אייס, כדי צים אוידי הזין, דמטונה, אמן שגית המטור זה חבר, כדי זול ליבום, זול ברינג אלה הווה אין עצים צוויתן. אין תני אלה מוכם, אז לא גילרת אלה ברייסה. לודס, כי אני השם מקדישכם, אומר לי הקודש ברוך למוישה. מתונה טויבי יש לי בבייס גנוזאי ושבשמו ואני מבקש ניתלו לישראל ירבינוס גים ואיידיש הקינדר ליך והוידיוים מכאן אומה רב שמי מגם ליאל הנויס מתונה לך וירוי הנויס פס לתינויג אמן שגית הברויט והתינויג צוריך לא ידיע להימוי מה יובד לי ווס מחתר עשימי הדימה מזול חפם אז מודיגים דו המתונה, ומהבאי שויב לי נשכה, הרשמירתם בבצע שמן אופן פונים, עודר מולי לי כיכלה, בצע גביסי קרוי, אינדר מול צפייתם דימה מבוסידוס ואודרוס גימחת, אז הוא איזה מגלה, ורצו דיגים דימה תונה. עובר זוג דיגים מורבאי, אינדה דיכה אישינה לקשופים, כן זה נאמן שדימה כישב נצחת השרקן, מהי ווזול מנטין, ומאפו בשויב לי מוי סאמין, זולגים זולומחה פסאפיילה מדיזך פימוס ארגית המתונה אם דה מוצא נשתו דה פרובלם פים קשופים פריידי גימור אייני ואומה הפכו מבחן הנה הנויס מתונה לחווירוי אין צוריך להוידיוי שנאמר עם מוישה לא יודע כי קורן אוי פונוב בדברו איתוי עד שגיביס די מתונה מסדרי משתות המיגים אז הדגעת קרני אוי אובזיך זוג די גימורי, הסידוע גוי סלף כמיני, לא יקשי, ובמיסד אבידה להגליה, ובמיסד לא יאבידה להגליה. הזג מוס, כן זך בסוף דרביסן, איזדב ונשמו לי הזין, הצרסה עם סד דרביסן, או בזג מוס, הצרסה ניש דרביסן, איזדוס ניש. איזדמיסד לא יאבידה להגליה, ווסיגי צרסה ניש, מגל הזין, דוס דאפר דציל, או במילסה דאבידה להגליה, הזג מוסיגי צי ויסי ורן, גולי, סיגי צי ויסי ורן, אז הוא מדיקרני אויר, איזה מילה דוס דאפר ניש דציל. פריידי אימורו ושאבס דאבידה להגליה, שאבס גייפן לוח מוידיע זין, ידר איינר דמדיני שאבס, מתעל דיגן צמטון לפי שאבס, אבל אימורו מתן סחורוי לא יוביד להגליה. תצאי לי גימור המייסה, רב חיסדה ארגי ולכהן, אידם בקים אמת נו הסכינה, אבנוקית בידי טלתם את נוסה דה תוירה,
את מקים עם צווי זוגות ועם זרוי הלוחיים והקיבו. אין אומר, אין הצחון גריפם, כל מן דאוסה ואומר לי, שמץ אחד את ישמי לי רב, ורצת מקים עם זוג ענאי ישמי יפי רב וזכולוקאים ונשגרת, יאבין אני עלי ולכם אבגלים דימטונה. אומר לי רובי ברמחסיה, אותרם גיזוקת, אוכו אומר רב, הנויס מתוני לחווי רוי צורך לא ידיעוי, שנאמר, לודס כי אני שם מקדישכם. הדוס גיארת, וזרף חיזה יובין אליי. אתם דגיגים דיבטוני. אומר, אותרם גיזוק חביבינו לך ושמץ את הרב כי לאי, הזוי חושי ודיר, הזוי חובי ודיר דיברת לפי רב. אומר לי אין, אותרם גיזוק תיו, אומר לי אין ידעו מה רב, דוס וזרף עוד גיזוקת, המילסה על מישי יקירה, התאירה מעיל וסמנצ'י ציגיבוינט, ציונטין דוסיטאיה ורמנצ' וסערי ציגיבוינט, דרמנצ'ו זה ציגיבוינט, ציעזה תאירה מעיל פאי מידוסטאיר, זאת אומרת, דרמנצ'ו סירוגיל ציערנו, דיש מייס פאי מידוסטאיר פאי ודירנוס חושים. אותרם גיזוקת, אומר לי, אומר רב אוכה, הזוי עוד רב גיזוקת, אוי בזוי בסרייסה עדיף אלי בקמייסה, די ממרה וירה ונוחי שיבר, באמיר ונפריר דיקה, ואיעה ונקטינה אחיסה, ונרמוד גל באמיר נוח, מתונס, יאבין אלה לא רבותירוס, דירו זיגי. ואין יימור הרוב נוח הממרה וירו ובאמחסי, אומה רב, אומה בחיר בגריה, אומה רב. לא אוי לום, אל ישנה אודום, בנוי בין הבונים, נשמח אנדרש, ציווישן דיקינדר, שבשביל משקל שני סנוי מילס, ואין אביס אלה מילס צמר, סידור זה זוג הדוס מי נקסוי נספסים, שנוסה יעקב ליוסף, שנוסה יעקב ליוסף, יוסף משור בונוב, נזקני בוי איכוב, ונזקל גלדובו, ויורדיה ויסייני למצרים. לא רזן ואומרו ובר מחסי ומרב, חום ובר גירי ומרב, לא אוי לא מחזיר אודום, וישב בו עיר, אמן זו זיצן, באשטות שישיבו סו קרויבו. ווסיס נונט, ווס מיינט, ווס נוח נישט, ליינג בבוינט, סעני אישיב, שמתוייך שישיבו סו קרויבו, אבו ניסאו מהותים. סינוך נש מישרש דאבי אירס, הסעני שטייטל, אינוך נשטו הזוי דאבי אירס שוקיה. שני מעביד המקור, שטייטי פוסיק, אינינו עיר הזויס, קרויבו לא נשומו, ואם ייצו, דמלך עוד גזוק ועלויט, אלויט עוד גזוק ודמלוכים, אז דו ידו דם שטות, יכווין דו לאיפו, דו דו השטות מיצו. מהי קרויבו? לכו יראה, מוסית את קרויבו דו. אילה מקרויבו דמקרווה וזיתה, אז זמם יש ענון תשטות דו סמיין קרויבו, וכוחו זילו, דו סדפו נשום ודמלוכים, דמלוכים זה אין נחוסליים. נור אלו ווס מיינט ישיבו סו קרויבו, אלו מתויך שישיבו סו קרויבו, דוס מיינט צענאי אישי וסינאי בבוינטם אין שדורם, איזה אבוינסאו מצורים, אידור דווינציג הווירס. אומר רבו ומה יקרו אבי זה אם הוא סיפוסיק דרסיב, אם מולטו נו שומו, נו איז בגימטריה נין וחד, אבי, אין עם פיפציק, מה שאין כאין סדויים איז גיבין צוויים פיפציגיו, ושסדוים נין בייז, ושלבוסו, דירוי קייט פיני צוויים פיפציגיו, יגבי אין זקסין צוון ציגיו, יגבי רויקה, ואיזה יחס יגבי אין רויקה, ושישתאי דימפוסיק הזוי, דכסיב 12 שונו עובדי אסקדלוימו, ושלוש עשרה שונו מורודי, עובר שוי פיני ואין צוון ציגיו, וסיגבי אין דורטנה מלחומה, אין ב-14 שונו אין דיים פרצסטיו וגוימר דורט ניסקדלוימר גארגד גיבור אלט מיר בשוי ב-16 יו ניש רויקה איז דה אנדרה 26 יו פיני 52 יו דו סיגיבי רויקה זי מפיני מעמידיו זיין ציבוינן בנאי שטוט ווס ווס וינציגר בבוינטה נאי ווס מר נאי איז אלץ בסר ועל זה מוציאה וניסהו מיוטים. ביזדו איז דף איד ומת בייז.